היי צ'וצ'ות. נכון שעם רולדת שמרים אין איפה ליפול? כאילו אם אני אשאל מישהי עכשיו מה הדבר שהכי ינחם אותך בעולם, יהיו את המעצבנות האלה. יאו, כאילו מה שינחם אותי עכשיו זה חיבוק מהבן זוג שלי אחרי יום עבודה ארוך. זאתי לצינוק בלי אפשרות חנינה, ולקשור אותה טוב טוב לסורגים, למה נראה לי מאלה שמתות על זה. ומנגד יהיו את אלה שמבינות עניין, שאוהבות לבלוס כמו סוסות רויאניות, שאם הם יצטרכו לבחור בין עוגה לגבר 1.80 מטר עם קוביות ושרירים, הן יאכלו את הגבר ואז את העוגה ישאירו לקינוח. ואני עד לפה שומע אותך שואלת, אז רגע צ'וצ'י, מה מיוחד בעוגה הזאת? וואלה כלום, בצק בריאוש עם עלית נדירה. מה את רוצה שיהיה פה, יהלומים, זהב? עכשיו גם פה יש לי כמה דגשים לתת, כי אין לי זין עכשיו קבל הודעות של הלך לי לא הלך לי. אני כבר אומר, הבצק יוצא מאוד מאוד דביק. זאת המהות של בצק בריאוש, וכל הדגשים לעבודה איתו יהיו כתובים בתיאור. הנה אני אומר לא לשכוח לקרוא את כל המתכון ולעשות סייב. אגב, אני סופר ממליץ לקנות את ההפקה הזאת, היא נקראת הפקה להברקת מאפים, ואני קניתי אותה מקוקסטור, ממש תחליף למרוח ביצה. זהו, וילי, בסוף ככה זה יצא, תראו איזה שכבות מאלפות. אורגזמה בפה.